בואו תענו לפלופל. תפסיקי להטריד ידיים, תורי לקום. עשית לא ברוק? עשית לא ברוק? אין לנו איפה לשבת. וואי, זה מזעזע. אורי, הדקה! 200 שקל או להעביר לב ולהכשיל לבן אדם הבא? לא הבנתי, מה זה? אתה רוצה 200 שקל או שנכפיל ונעביר לבן אדם הבא? לא, תעביר לבן אדם הבא. אין בעיה. ארבע צועקת! מה קרה, לינוי? תן לו, הכל טוב, יש פיתוח! וואו. שמעת, זה במנה נראה לי ל4, מה זה? Two hours later. כולכם לחשות לי לא התעצבנה עליי, בבקשה, מי תתעצבן עליי? היא לא כתבה מה היה זיו, נועה, היא כתבה אורית. די, שקרנית. תקשיבו, בנות, היא כתבה אורית. די. בסוף זה יבוא עליי, הנה עוד שנה שהם מסמנים אותי. בואי נמר. עכשיו הם יהיו פרשיות. הגמילה. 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 5 minutes later. בסוף נועה נכנסה ראשונה למקלחת. לא, היא אחרונה. זה לא פייר, כי אני גם צריכה להביש את הסרט, תפסיקי את המילים שלו. את גם נכנסת לפני את מלזיבה. את אחרונה. תחסו לא, זה לא טיגי, זה לא ריח שלו. בואי, תריחי לי את התחת. לא רוצה. שמישהו זה... אני לא צריכה להריח כנראה הביתה. מה זה השפה הזו? טיקטוק? My milkshake brings all the boys to the yard and אני לא. גם הצמות שלי צפות עליי. עכשיו איך מפחד? זה פלסטיק. אני אומרת לך, זה מגיע. זה פלסטיק. נכון? בגלל זה מגיע אותי. אני גלת מזה? לא. אני גלת מזה? זה שונה, זה המרות של אחתי. לא, זה בשקט. זה שירות.
וגם כולם חברות. זה הזקה, הם חושבים כמו הזקה. מה, הם טומטנים? תגיד, תחבי, זה משהו Uma noite convocou, talvez cê tá com popo, é vapo, vapo no setor. אפשר תנועה אחת, רק טיגיס, אפשר תנועה אחת. טיגיס, נו, תהי דיבה קצת. נו, בבקשה, בבקשה, באלוהים בבקשה. הדיבה בלי לעשות כלום, כן? טיגיס, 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 שימו לשיר, אני פנדה, אני ערה וכולם ישנים. אני אומרת שהם נעגלים. אני פנדה, מנסים להכיר בלילה. כל העיניים לא מצחיקים. אני פנדה, אני ערה וכולם ישנים. הנה הם כאן. עוד יפה הורים. חוץ מזה שדיממתי מאף. אם מישהו בא, אני אעשה תסגרו, והכל חשוך. בנות, טוב, תצאו, הוא לא... צריך אני ישנים. מה את רוצה? רגע, מה אני יושבת? די. רגע, חזק. שנייה. כן, בוא נראה מה עכשיו. אני שלי? תסתכלו רגע לפה. רגע, תקשיב עליי. הלו? צלמי, נו. נקי להם. נקת המצלמה. תסתכלו. זה חמודות. אפשר לראות איך יצא? סלפי. תראי איך יצא. מתקשרים אליי. נגמר